אז הסיור שלנו היום מורכב משני חלקים. בחלק הראשון אנחנו נלך לאורך שפך הסורק, נגיע עד סמוך לחוף הים, ושם נערוך את טקס התשליך. בגלל שההוראות קצת לא ברורות, מצד אחד בהנחיות פיקוד העורף אנחנו לא רואים מגבלה על האזור הזה, ומצד שני קיבלנו משהו גורף, אז אנחנו לא נעשה את מה שתכננו לאורך החוף עד החוף המוכרז, אלא אנחנו נעשה מין לופ כזה ונחזור חזרה דרך החורשה. אנחנו נמצאים כאן פחות או יותר, אוקיי? אנחנו נתקדם לאורך הנחל, נתקדם לאורך הנחל, נגיע עד לכאן, נרד עד לחוף ונחזור בצורה כזו. זהו, בואו נתחיל, שלום ידעו. בואו נתקל לצטוסים שמכונה חורשת הצנחנים. היא נטעה בשנות ה-50 ונהגו להיפגש כאן המשפחות עם פרחי הצנחנים, מה שנקרא, אוקיי? בשבתות היו באים לבקר את הילד בבסיס, אז היו יושבים פה בחורשה הזאת. לכן היא קיבלה כבר משנות ה-50 את השם, את הכינוי חורשת הצנחנים. צנחים פה, סליחה. רגע, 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 ועד היום, נכון, ועד היום יש כאן אימונים, אימונים של צניחה, קצת דרום המיטה. הם יוצאים מתנות, מקום חופים, ובן שלך. בתקופת החורף הייתי מראה לכם כל החורשה מלאה בחובזה וסרפד וכל מיני דברים נורא בריאים שמכילים ברזל. אבל עכשיו לא היה לי מה להראות לכם. בכל מקרה, אז זה לגבי חורשת האקליפטוס, וככה פגשנו את נחל סורק. נחל סורק, נחל של 70 קילומטר. למה הוא נקרא סורק? אז יש לנו, נכון, יש לנו ואני נתעתיך סורק, זאת אומרת, אני השקעתי בכם, אבל אתם בי לא כל כך. אז זה לגבי השם סורק. סורק זה גפן שהיא גפן משובחת. בערבית יש לנחל הזה שני שמות. למה שני שמות? הערבים נוהגים לחלק את הנחל למקטעים ולכל מקטע לקרוא בשם. כמו למשל, אתם מכירים בנחל פרת, יש לנו את הקטע שהוא קל, ויש לנו את מבוע וככה הלאה. אז כאן עד בית שמש, הקטע הזה שיש לו את כל המיאנדרים, הם קוראים לו ואדי אסרר, והחלק הזה המערבי יותר הם קוראים לו ואדי רובין. למה ואדי רובין? יש לנו כאן לא רחוק, יש לנו כאן לא רחוק קבר שייח או קבר ראובן שנקרא רובין. בכל אופן, אז תלוי את מי תשאלו. אז זה לגבי שם הנחל. הנחל הזה, כמו שאמרתי, הוא באורך של 70 קילומטר, בחלקו הוא מתפתל בצורה כזאת, ומהסיבה הזאת עשו על התוואי שלו את הרכבת שנסעה מיפו לירושלים בשנת 1892. קודם כל, כשאתה עושה במיאנדרים, אז אתה משפע את המדרון, זאת אומרת, אתה משפע את התלילות, ואז זה פחות תלול לך, העלייה פחות קשה, ואז יש לך נקודות ליד הנחל שאתה יכול לעשות תחנה כדי לתת מים שצורך הקיטור. אז בכל אופן, את תוואי הרכבת שהשתמשו בו באמת עד לאחרונה, עשו על... קצת לפני לדעתי. אז השתמשו בתוואי הזה, במסילה הזאת, ממש עד לשנים האחרונות. מה עוד? הנחל הזה היה מאוד מאוד מזוהם.
ובמשך שנים הוא לא יכל לקיים צמחייה, אגדות התמוטטו בגלל שהוא לא היה מתוחזק, וכל זה בגלל שפחים מאזורי תעשייה, שאם אנחנו מדברים על בית שמש ועל כל אזורי תעשייה לאורך כל הנחל הזה. בסופו של דבר החליטו לפני 20 שנה או קצת יותר לעשות מעשה, החליטו לשקם את הנחל. מה שהם עשו, הם שיקמו ועיצבו את הגדות על ידי שהם שתלו צמחים, וגם הם שמו אבנים, אתם תראו אחר כך בהמשך, שהם שמו אבנים כדי לחזק את הגדות. הם עשו מכוני תיאור לאורך הדרך, והיום הנחל לכאורה נקי, אוקיי? לכאורה לא לשתות, לא לשחות, אוקיי? הם קוראים לזה מי קולחין, הם קוראים לזה מי קולחין. אז דבר נוסף שהם עשו, ואתם תראו את זה גם בהמשך, הם שמים אבנים כדי שהאבנים בעצם תערבלנה את המים ותכנסנה חמצן, וככה יכנס חמצן לתוך המים. זה מוריד את המהירות זרימה. כן. למה זה נקרא קולחין? כי משהו שתמתום? אני חושבת גם בעדיין שאתה, בגלל שזה מת, כאילו? מתוארים. כן, מים מתוארים. זה חקלאות כאלה. מה? מי קולחין מתוארים בחקלאות? משתמשים, אבל לא. לא, לא, לא. חקלאות. המטרה שלו הייתה גם לאפשר לאנשים לעבור מצפון לדרום, אבל גם, כמו שאמרתי, לגרום למים להתערבל איכשהו, ואז שהחמצן ייכנס פנימה לטובת כל העניין, גם לטובת דגים. עכשיו, מבחינת החי, כל זמן שהנחל היה מזוהם, אז לא היו כאן כמעט בעלי חיים. הדבר היחיד שהיה בעצם זה צו הביצה. צו הביצה זה צו שהאורך המקסימלי שלו זה 23 סנטימטר, ואיכשהו הוא שורד בכל הג'יפה, בכל הלכלוך. אז זה הדבר היחיד שהצליח להחזיק מעמד. ואז אחרי ששיקמו, אז הם החזירו אותו. הם החזירו אותו שוב לנחל, אבל עשו ניסיון גם להכניס את הצו הרך. צו הרך, כן, צו הרך זה צו שהאורך שלו 1.20 מטר, ולצורך זה הם בנו גם איזשהו אי באמצע הנחל. אני אראה לכם בהמשך ששם כביכול הצבים יכולים להטיל את הביצים וככה הלאה. אז כל פעם שאני מביאה לכאן אנשים, אני לא מצליחה לראות אותם. לא מתגאים בילדים ולא בצבים. כן, משהו כזה. עכשיו, הגשר הזה, כן, אני לא יודעת מה הם עשו, או שהאבנים שקעו, או שהם הוציאו אותם בכוונה. כן, זה היה מין מושלם כזה, והיינו חוצים כל הזמן מצפון לדרום. אבל גם הם שמו שלט השטח בשיקום, אז יכול להיות שזה מכוון. בסך הכל. שהמצנפת, בפנים יש אבקנים, ובעונת הפריחה, המצנפת הזאת, שכרגע היא נורא נורא קשה ובלתי אפשרית לפתוח אותה, אז היא נופלת מעצמה, ואז כל האבקנים בעצם נפתחים בפריחה שהיא מאוד מאוד יפה. ובגלל שהמצנפת הזאת היא כל כך חזקה, אז קראו אקליפטו ביוונית, זה מכוסה היטב. זה פירוש המילה אקליפטו, מכוסה היטב. אז זה מקור השם בעצם, אקליפטוס. אין לו מורבק על ידי הרוח? כמובן, אבל רק אחרי שזה מיובש. זה עץ אוסטרלי. זה גם מאוסטרליה. אגב, הביאו גם מהירה אקליפטוסים. הייתה פרשה כזאת שהביאו מהירה אקליפטוסים. נכון? מחפשת פרויקטים לתעסוקה. מוצאים בדרום אמריקה שיש צמח שממנו עושים חבלים. לצמח הזה קוראים אגאווה. ואומרים, בואו ננסה גם אנחנו לעשות את הגידול הזה של האגאוות. בואו ננסה לעשות את הגידול הזה של האגאוות.
כדי לייצר ממנו חבלים. זה יכול להיות אחלה תעסוקה. ובדרך אגב, מה עוד עושים מהאגבה? סירוף מתוק, סירוף מתוק. כן, סירוף מתוק, ומה עוד? הכי חשוב. חבלים, לא? חבלים, חבלים זה המטרה הראשונית, אוקיי. ומין אחד של הבא. ואמרנו גם משהו דמוי סוכר, אבל משהו הכי חשוב זה טקילה. אז מהגבה עושים גם טקילה. אז יש דימות? בקיצור, התחילו לגדל בנגב איפשהו אגבות. הסתבר שזה לא צומח טוב כמו בדרום אמריקה. האקלים כאן קצת שונה. חוץ מזה, הפועלים שלנו כבר אז היו יותר יקרים מאשר בדרום אמריקה. וחוץ מזה התחילו לעבור לחבלים מניילון וכל העניין התפרק. אז נשאר לנו פה ושם קצת אגבות כדי לספר את הסיפור. זה האגבות? זה, כן, כן. זה, איך עושים? זה כמו? זה אגבה. איך עושים את הפירות שלו? כמו לאיזה נקרא? איך הוא מגיע? מדרום אמריקה? כן. אני מכיר, הקטן זה אגב. לא, זה הפריחה שלו. עם הפרחים האלה. זה לא. עמוד התפרחת שלך, אני קורא פה למעלה, זה הפרחים שלו. עדף, אין לי כזה. איפה חברתה? תיאור מים של פלמחים. אני מציגה לכם משנת 2012 סדרה של דואר ישראל, חגי ישראל. חגי ישראל, והבול הזה הוא בול שנקרא תשליך. בסדר? אז הגענו לכאן כדי לציין אירוע שנקרא טקס תשליך. אז מה זה טקס תשליך בעצם? זה טקס תפילה יהודי שנערך ביום הראשון של ראש השנה, ואם היום הראשון הוא בשבת, אז ביום השני של ראש השנה, ובעצם יכול להיערך גם עד יום כיפור. ובטקס הזה אנחנו זורקים למקור מים רצוף שיש בו דגים, ואנחנו תכף נפרט על הכל, את כל החטאים באופן סמלי. אז הטקס הזה בצורה הנוכחית שלו מוכר מהתחלת המאה ה-15. המהר"ל כותב: מה שנוהגים ללך בראש השנה אחר סעודה אצל ימים ונערות, להשליך במצולות ים כל חטאותינו, משום דאיתא במדרש זכר לעקדת יצחק. זה מהר"ל בהלכות ראש השנה. אז קודם כל, על מה הוא מדבר? המהר"ל, כן. אז לפי המדרש, כשאברהם נדרש להקריב את בנו יעקב, את בנו יצחק, סליחה, הוא הולך במשך 3 ימים, ובשלושה ימים האלה
הנחש, השטן כל הזמן מנסה להסיט אותו מדרכו, כדי שהוא לא יעשה כמצוות אלוהים. ואז בשלב מסוים השטן הופך את עצמו לנהר גדול, ואברהם נכנס לתוך המים, בהתחלה עד הברכיים ואחר כך עד הצוואר. ואז הוא אומר, הושיע אדוני כי באו מים עד נפש, ואז הנהר מתייבש. והטענה של המעריל שבעצם המנהג הזה הוא כזכר לצדקתו של, לצדיקותו של אברהם. אבל אם שמתם לב, התחלנו את המשפט, הוא מתחיל את המשפט, מה שנוהגין לילך בראש השנה. זאת אומרת שהוא בתחילת המאה ה-15, הוא כבר יודע שקיים מנהג כזה. ואחר כך אנחנו נחזור לנושא הזה, באמת ממתי קיים המנהג הזה, אם הוא מכיר אותו. ועכשיו, זה היה לגבי עדות אשכנז. בהמשך, הספרדים רובם, למעט עדות כאלה ואחרות, למשל חלק מהתימנים, גם מאמצים את המנהג. ורבי הרב חיים ויטל, שהיה תלמיד של הארי הקדוש, כותב במאה ה-16, עניין המנהג שנהגו האשכנזים לילך ביום ראשון בראש השנה אחר תפילת המנחה, מעט קודם שקיעת החמה, אצל הים הגדול או אצל המעיין או באר מים חמים, וקוראים אותו תשליך, הנה הוא מנהג יפה, ויותר טוב הוא אם יהיה חוץ לעיר. אז זה אומר הרב חיים ויטל במאה ה-16. ממשיכה. ממה נובע בכלל הטקס הזה? אז ואיך בעצם זה הפך למנהג שכל כך השתרש בקהילות של העם היהודי. אז הבסיס זה ספר מיכה, פרק זין, פסוקים י"ח עד כ', וכתוב לנו, מי אל כמוך נושא אבון ועובר על פשע לשארית נחלתו, לא החזיק לעד אפו, כי חפץ חסד הוא, ישוב ירחמנו, יכבוש אבונותינו, ותשליך בנצולות ים כל חטאותם. תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם, אשר נשבעת לאבותינו מימי קדם. כלומר, שהעם היהודי, לא משנה איפה הוא נמצא, הוא מתבסס על הבסיס הזה, על הפסוק הזה, שמדבר על חסד, שמדבר על סליחה, שמדבר על מחילה. זאת אומרת, אתה אלוהים תשליך בבצולות ים כל חטאותם. אז אפשרות שזה מה שגרם שהמנהג הזה כל כך החזיק מעמד כל כך הרבה דורות. ועם השנים התפתחה אפילו ספרות שאלות ותשובות בנושא התשליך. אז אנשים שאלו, מה רצוי יותר, ללכת למים או ללכת לדגים? עוד מעט אני אפרט בנושא הזה. למשל, עדיף לעמוד מול אקווריום ולעשות את כסרת השליך, או ללכת לנהר שאין בו דגים? עד כמה אנחנו צריכים לטרוח בהליכה אל מחוץ לעיר? מותר לזרוק אוכל לדגים? כל מיני שאלות מהסוג הזה. עכשיו, אנחנו מחפשים מקורות אפשריים למנהג. ואנחנו יודעים, היה שילוח של שעיר לעזאזל. היו לוקחים שני תיישים. תייש אחד, מקריבים אותו לעולה בבית המקדש. תייש שני, מעמיסים על הראש שלו את כל החטאים של כל עם ישראל, ושולחים אותו לאר העזאזל, שיש אומרים שזה מונטר בצפון מדבר יהודה, הר מונטר בצפון מדבר יהודה. אז זה, אני אומרת לכם, בימי בית המקדש. ואז במאה השנייה, תיאולוג נוצרי בשם
טרטוליאנוס כותב שהיהודים עורכים טקס תפילה בציבור על שפת הים ביום כיפור. זה כבר כשאין לנו בית מקדש. אז היהודים עורכים טקס תפילה בציבור על שפת הים ביום כיפור. ורשי מספר, רשי חי באלף ומשהו, נכון? והוא מספר שבמסכת שבת, שבמסכת שבת של הבבלי, במסגרת דיון מה מותר לטלטל בשבת, הם מזכירים משהו שנקרא פרסיפה. עכשיו, מה זה הפרסיפה? לוקחים כפות של תמרים, עושים מהם עציץ, ממלאים אותם בחול, באדמה, whatever, שותלים בפנים פול או כל קטנית שהיא, ונותנים לה לגדול, עושים את כל זה, כל מה שאמרתי, כמה שבועות לפני ראש השנה, עד לפני ראש השנה הצמח כבר גדל, ולכל אחד מבני הבית עשו כזה עציץ קטן, פרסיפה כזאת, ולוקחים, ושבע שני, שבע פעמים מסובבים סביב הראש, כמו, נכון, כמו כפרות, ואומרים, זה חליפתי וזה תמורתי, ואז מה הם עושים עם העציץ הזה? משליחים אותו לנער. אז זה מתחיל להתקשר למנהג של להשליך את החטאים לנהר. עכשיו, איך נוהגים? קודם כל אמרנו, הולכים למקור מים. אז למה למקור מים? מים מסמלים התרעננות, התחדשות. מים זה ההתחלה, אנחנו בני האדם נוצרנו בתוך הרחם, בתוך מים. גדלנו בתוך הרחם, בתוך מים. בספר חמדת ימים נכתב שהמים מסמלים בקבלה חסד. ללכת למים, כמו שאמרתי, זה ללכת להתחלה, לסיכוי לתקן ולהתחיל מחדש. מים מתארים, מים מקודשים, מים טקסיים. כשרצו להמליך מלכים, לאן הלכו? הלכו למעיין. למשל, יש לנו את אדוניה שרצה להמליך את עצמו, הוא הלך לעין רוגל להמליך את עצמו. ולעומת זאת, כשדוד החליט להמליך את שלמה, הוא שלח את נתן עם שלמה לגיחון כדי להמליך אותו. היו נביאים שהתנבאו ליד מקורות מים. רש"י אומר, לפי משמעו אינו אלא סימן הכנעה, מדבר על המים. הרי ליבנו לפניך כמים הללו הנשפחים. ויש את רבי משה בן ישראל, ישראל איש בתורת העולה, שאומר, במנהג של ישראל תורה הוא במה שהולכים על מים, הולכים לים כי שם מתגלה האל בצורה הכי מפורשת. ומזכירה לכם, אחד המעשים הראשונים של הבריאה היה להבדיל את היבשה מהים. עכשיו, אז אמרנו למה צריך ללכת למים ולמה רצוי ללכת למקום שיש דגים. אז קודם כל אומרים, מפני שבני ישראל נמשלו לדגים, וגם שרואים דגים חיים ואפשר שיהיה לסימן שלא תשלוט בנו עין הרע, ונפרה ונרבה כדגים. זה דרכי משה בשם מנהגים. ויש אומרים שבני ישראל נשפטים על ידי השם בראש השנה, כמו שהדגים נשפטים על ידי הדייג ורשתו, שאנו נמשלים כדגים שנלכדים במצודה. והשאלה אומר, השאלה ישעיהו לוי הורוביץ. שלה. אומר? שלה. שלה, אוקיי. שהולכים, תודה, שהולכים לדגים, כי לדגים אין גבינים, והעיניים שלהם כל הזמן פקוחות, וככה צריך להיות שומר ישראל, לא ינום ולא ישן. אז בקיצור, המלצה חמה, גם מים, גם דגים. עכשיו, במקומות שאין מקווה מים, חפרו בור, בור מים מיוחד, לאמירת תפילת התשליך.
או למשל בצפת עולים למקום גבוה שמשקיף על הכנרת, אוקיי? במקרה הצורך, ואני יודעת שאת זה עושים גם היום, דיברתי עם בחור שאני מכירה, והוא אמר, ניצה, אנחנו פשוט בבית כנסת פותחים את ברז המים. נכון. אוקיי? ויהודי קורדיסטן, יהודי קורדיסטן, כשהיו מסיימים את הטקס, היו קופצים עם הבגדים למים, זה לא שאני ממליצה או נותנת לכם רעיונות, אבל הם היו קופצים עם הבגדים למים, והיו כאלה שהסתפקו בלעמוד על הרפסודה ולהשקיף על המים. בסדר? יחד עם התפילה, מה שמקובל זה לנהר את שולי הבגדים, כסמל להתנערות מהאבונות. יש כאלה שמביאים פירורים לתשליך, ויש כאן רעיון של להוציא מהכיסים ולהשליך כל מה שמכביד עלינו, אוקיי? וחטאים מכבידים עלינו. בספר פרשת המים, זה ספר שנכתב על ידי שלוש רבות רפורמיות, המחברות עוסקות בטקסים שקשורים במים. המים משמשים להתארות בהרבה טקסים. הרבה תמר דובדבני כתבה שני נוסחים לטקסט בזמן הטקס. אני מבקשת שתפתחו עכשיו את הטלפונים שלכם. בקבוצת וואטסאפ שלחתי הקובץ הראשון. הקובץ הראשון, פרשת המים, נכון? נקרא את השליח למים. אז בואו נקרא את זה כולם יחד. מוכנים? משהו קטן. רואה? תשליך למים? אלוהי ואלוהי אבותיי ואמותיי. אשלח לכל חטאי ואשלח למצולות הים את כל מעשי הרעים. אנה אלוהים, כמו הלחם הנמס במים, המס מלפניי את הכאבים והכישלונות של השנה החולפת. כמו המים הזורמים והולכים, תן בי את הכוח להתחדש בעולמך בכל יום תמיד. הדסה? איפה הדסה? הדסה. עכשיו הדסה. אם תפתחו את הקובץ השני, יש משהו שנקרא נשליך, של מרס יפן. בואו נקרא אותו גם יחד. הגעתם? אוקיי. נשליך. נשליך במצולות ים. חטא. שגגה וחרטה, בבואות, חיסרון ומידע, ימוגו, יענו. מה נוכל לשאת? מה נוכל להשיב? נצלול באפלה, נהפוך חושך לאור. אלו מחווים עדיין נצורים בנו. אלו פצעים טרם נרפאו. נפתח את ידינו, נפיל את שרידי הבושה. ונתיר ייאוש ופחד אשר נטועים בקרבנו. ידיים פתוחות, לבבות פתוחים. שנה קלה ושנה טובה. שתהיה לנו שנה נהדרת. ירון, אתה רוצה את הקטע שלך להקריא כאן או... בוא ירון. אני אקרא את השבון ועובר על פשע לשארית נחלתו.
לא יחזיק לעד אפו, כי חפץ חסד הוא. ישוב ירחמנו את בוש עוונותינו, ותשליך בפצולות ים כל חטאותינו. תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם, אשר נשבעת לאבותינו מימי קדם. מן המצר קרא תהיה, ענני במרחביה, בנה לי לא ירה, מה יעשה לי אדם? בנה לי בעוזרי, בנה לי בשונאי. טוב לחסות באדוני מפתוח באדם. טוב לחסות באדוני מפתוח בנדיבים. לא יראו ולא ישפטו בכל אב חודשי. בנה רצועי, במים לים יחסים. למצות מה שנקרא, כדי להיות כמה שניתן ברורה. אז אני מקווה שכולנו קצת התקרבנו, קצת התקרבנו לספר. אז זאת חצובה, פעם היו מביאים לפה את הילדים של הקיבוץ, אוקיי? אז קראו להם גמדים למסכנים, וזה נהיה מערת הגמדים. היום לא מומלץ להיכנס אליה בגלל סכנת קריסה.